גם לקסם הבא אני אצטרך מתנדב. אני צריך... טל, נו יאללה. אל תבוא. לא, תישאר במקום, תישאר במקום. תסתכל מתחת לרגל שלך, יש שם חבילת קלפים. אתה רואה אותה? אתה רואה אותה? טוב, כי היא דמיונית, מה? תיקח אותה. תערבב את הקלפים. תערבב אותם. כן, יפה. אוקיי. כדי לערבב את הקלפים אתה צריך להוציא אותם מהקופסה קודם. יופי, תערבב, יופי. עכשיו, תפרוס אותם לפניך, שתראה את כל הקלפים. יש? יופי. תוציא קלף אחד שאתה אוהב. יש? תזכור אותו. תראה לכולם. אתם מבינים שאתם מסתכלים על כלום. יופי, תסגור את החבילה. תזרוק לי אותה, תזרוק לי אותה. מה היה הקלף שלך? תגיד. 10 לב. לא רוצה להחליף? אפשרות אחרונה. 100%? יופי. אוקיי. 10 לב. עכשיו, אתה זוכר שהפכת קלף אחד בחבילה? טוב. יש פה קלף שהוא היה הפוך. בתוך חבילה. מה היה הקלף שלך? פעם האחרונה. אתה מתכוון לזה?